בדברים שאני עשיתי ואחת זה הצטערתי שעשיתי אותם. אבל שיר זה דבר שאתה עושה אחרי שאתה חושב, בעוד שמעשים לפעמים אתה עושה בלי לחשוב. אני לא מצטער על אף שיר שכתבתי. מחבר שלוש מילים, מחמם על אש קטנה, ורץ מהר להביא בצל מהשכנה. מוסיף שני חרוזים, קצת פלפל, קצת מלח, מערבב שלושה כבשים, וזורק קובייה של קרח, וחשוב שהקרח יהיה חם. אני עומד על זה, קרח חם.